הדבר שהכי הרבה מזיק לבן אדם זה הפה שלו. כי האמונה תלויה בפה. לכן כל הנפש תלויה בדיבוש לבן אדם. לאט לאט תבינו, היום בדור שלנו סובלים אנשים מחרדות, מפחדים, חרדות נוראות, משהו נורא. בכמויות, באים אליי קבלת קהל, סובלת מהרדות. מה זה בא? בא מהנפש. מה זה מחלת נפש? מה זה חולי הנפש? דמיונות. כל שטוגה מחלות נפש, אם זה פרנויה, אם זה סכזור, אם זה מנסן, כל ה... OCD, לא יודע, כל המחלות למיניהן. הכל זה דמיונות, כוח המדמה. כוח המדמה החוללי. דמיונות. אין עוד בדור, אדם חי באמונה. רק מחייך. רבנו אמר שהאמונה והנפש הם דבר אחד, מבחינה אחת. כל מי שיש לו בעיות בנפש, יש לו בעיות באמונה. זה תלוי בדיבור. איך כתוב, נפשי יצאה מדברו. שהדיבור הוא משפיע על הנפש הכי הרבה. ומה אמרתי לכם? שהדיבור הוא האמונה. כל האמונה היא תלויה בדיבור של הבן אדם. לכן רבנו כותב בתורה נונדלת, כל בעיות הנפש של האנשים זה בא מהדיבור שמדברים לשון הרע. כל מי שמדבר לשון רע, אין לו שכל. אם אין לו שכל, אני מדבר לשון רע, לא אני מדבר לשון רע. מבטיח לכם שהבעל הבית בעולם, הוא יודע הכל, הוא שומע הכל, הוא רואה הכל, והוא מניק את הכל, והוא יחליט מה לעשות. אתה, מה לך לדבר על מישהו? מה זה העניין שלך? מה זה העניין שלך? אם אתה יודע שיש בעל הבית לעולם, אז מה אתה מדבר? יש בעל הבית, הוא יודע, הוא שומע, הוא רואה, הוא יודע הכל. הכל הוא יודע. על כולם. אז מה אתה צריך לדבר? אז אתה כסיל. מי שמדבר לשון רע, הוא כסיל, מהבול. בקיצור, בלשון שלנו, מהבול. אין לו שכל. אם יש לו שכל, למה לדבר על מישהו? מה זה שייך לי בכלל? אמרתי למישהו, מישהו שחולה ב... ממש בפרנויה, היום, ממש פחדים, הוא ישלו, איזה פחדים, זה דמיונות, מסכן, וזה פחדים הוא חי, וזה סטאזי בשבילו, מסכן יהודי, כוסול. אז אמרתי לו, אתה צריך לעבוד על זה, לא לדבר לשון הרע, הוא אומר, אני לא מסוגל. נסעתי פעמיים לחפץ חיים, חננתי, לא מסוגל. הוא צודק, כי בלי התבודדות אי אפשר לעשות תשובה, זה בדיוק מה שהוא אמר, חיזק את הדברים שלי. אז הוא נסע, גם אני נסעתי לאומן, לא עזר לי בשביל לשמות העיניים. עד שעשיתי חצי שעה ביום, נסעתי לאומן, לא פעם, לא פעם, לא עשרות פעמים, לא עזר לי. מתי עזר לי? כשהלקחתי דבר, שמיעת העיניים, מתפלט את זה חצי שעה ביום, אז זכיתי. עדיין כל דיבור רע הוא מזיק לנפש. שקר. כל דיבור רע הוא מזיק דיבור לפה. כי הנפש תלויה בדיבור. זה דיבור, לכם שזוכה שיש לו פה קדוש, יש לו אמונה שלמה, יש לו כל הזמן בשמחה, יש לו נפש בריאה מאוד יש לו.